הידעתם מה מתרחש בכל הבוסתנים, בלילה בו שותקים הצרצרים והתנים, מופיע לו פתאום מאי משם או אי מזה, אפס איזה מין גמד ענק, אני חושב כזה, השד יודע איזה שד אותו כל כך מריץ, לכל המשמשים ניגש ועושה חריץ, בכל התפוזים הוא מנקב נקבוביות, ובפירות הנגועים הוא שם רק בוביות, אבל יותר מכל אוהב הוא לקופת בננות, אבל יותר מכל אוהב הוא לקופת בננות, מכופף הבננות, מכופף הבננות, אבל יותר מכל אוהב הוא לקופת בננות, מכופף הבננות, מכופף הבננות. אבטיחים הרי ראיתם בצידי דרכים, עכשיו אתם יודעים מי מסמן את הפלחים, תודו שככה לא היה בכלל נראה פלפל, לולי מיודענו הזריז גם בו טיפל, זהו אשר מושך את הפטמות בלימונים, אנו תנחשו מה הוא עושה לרימונים, אני צריך לומר לכם כמעט חטפתי שוק, כשרק שמעתי מה שהוא עושה לארטישוק, אבל יותר מכל אוהב הוא לקופת בננות, אבל יותר מכל אוהב הוא לקופת בננות, וכופף הבננות, וכופף הבננות, אבל יותר מכל אוהב הוא לקופף בננות, וכופף הבננות, וכופף הבננות. לראות אותו אפשר עם איזה אינפרה צעיר, אם כי מה שרואים זה רק הפס שהוא משאיר, תרד אל הבננות אם אתה לא מפונק, ושם אומרים אולי תוכל לשמוע את הקנק, הוא את כל התפקיד הזה עתיר המעשים, ירש מאבותיו הנפילים הננסים, מהם למדו טריקים מדי לילה בלילו, אבל כיפוף בננות זאת ההברקה שלו, אבל יותר מכל אוהב הוא לקופת בננות, אבל יותר מכל אוהב הוא לקופת בננות, מכופף הבננות, מכופף הבננות, אבל יותר מכל אוהב הוא לקופף בננות, מכופף הבננות, מכופף הבננות, מכופף הבננות, מכופף הבננות, מכופף הבננות, מכופף הבננות.